לה, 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 לה. התחלת לשיר כבר עם המוזיקה? לה, לה. זה אומר שהתרגלת למוזיקה. אני מאוד אוהב את המוזיקה, אני חולם עליה בלילה. אתה לא רוצה להחליף אותה? מאוד אגב. להחליף. וכמה שיותר מוקדם, יותר מהר זה יותר טוב. טוב, אז אני חושב ש... אבל בסדר, אני חי איתה כרגע בשלום, כי זה מה שיש. אז אני חושב אחרי שנשחרר את הפרק הזה, אז אני נכתוב מוזיקה. נכתוב, בסדר. כן. ועל מה נקליט אותה? על קלידין, על קלודין? חלילית, אורגנית. חלילית יש לי, סופרן. טוב. כן. אז... מה העניינים? היי תומר. היי עמית. וזהו. וזהו, אפשר לסגור את העסק. טוב, אז... אנחנו בפודקאסט של תומר ועמית, פרק מספר 5. 5 או 50, 5. וואו, אנחנו פשוט נהדרים נראה לי עד עכשיו. הגענו לחלק של הסקסופון. כן, סקספן אותי. טוב, בעניינים. בסדר גמור. ערב טוב. טוב, אז... אתה מוכן לעזוב את הקלידים שם שאתה עם הסאונדים? תשמע... אתה לא יודע מה מולמיך, זה הבעיה, אתה לא יודע. הגענו לפרק 5. נכון. ועד עכשיו נתנו לנו ככה להיכנס לעניינים, ואנשים התחילו להאזין. יש האזנות? יש האזנות. מה אתה... איזה כיף. אז... מה אמרו? אמרו דברים טובים? אמרו דברים טובים, אמרו דברים יותר טובים. אתה אומר שחוסכים מאיתנו את הדברים הלא טובים. כן, אבל כל מה שאמרו אחלה וחוסמים על זה קצוץ. יפה מאוד, תן להם לייק אחר כך. אז אם כבר התחילו להגיד, ואתם רוצים גם להגיד לנו, אז אתה רוצה להתחיל להגיד לנו איפה אפשר, להגיד למאזינים שלנו איפה אפשר להקשיב? למה כשיש אותך? אוקיי, אז אני אגיד לכם. לך על זה. מי שרוצה להקשיב לפודקאסט שלנו, יכול למצוא אותנו באתר האינטרנט www.tomer ועמית, כמו שאתם שומעים באנגלית, C-O-I-L. Exactly. ואפשר למצוא אותנו באתר ואפליקציית SoundCloud. מי שבאייפון או באייפוד, יכול להקשיב לנו באפליקציית פודקאסט שמובנית באפלים. כן. ואפשר להקשיב לנו איפה עוד? פודקאסט אדיק. נכון. ובמה שתבחר, קיצור. תצא גוגל פודקאסט, אנחנו ראשונים כל אפליקציית פודקאסטים, אנחנו או הראשונים או האחרונים. או האחרונים. אבל תספרו לחברים, תדרגו אותנו, מי שידרג אותנו יקבל מילה טובה. אבל שישמעו אותנו מלא, וגם יכתבו מה שבא להם, שהעיקר שיאזינו. שיאזינו. כן, ויהיה להם גם פרק היום מאוד מאוד מעניין, ולחובבי הספורט בעיקר, אבל לספוילר נעשה, תראה עם הספוילר. אוקיי. קיצור, ספר לי קצת, מה היה לך השבוע? טוב, השבוע... כן, מה היה לנו השבוע? השבוע היה לי שבוע, זה כבר חודש, זה כבר לא שבוע, זה שבוע מאוד מסריח. אוקיי. משמע. מה זה אומר? יש לנו בעיית סירחון מאוד מאוד קשה במשרדים שלנו, בעבודה. וואו, זה מחזיר אותי ישר לפרק בסיינפלד של ג'רי הסירחון באוטו, והוא לא צריך להיפטר ממנו. יותר תנסה בקטע של שובר שורות, משהו כימיקלי קשוח. וזה אומר אחד שלא ראה שובר שורות, אבל נלך על זה. ראיתי עונה ראשונה שובר שורות, אני הכנסתי אותך לשובר שורות. אנחנו נתווכח על זה בזה. כן. שנארח פה את בריין. שבוע שעבר הצגת לי שאין לי פייסבוק, עכשיו אתה גורר אותי שעוד לא סיימתי את השובר שורות. את הסמויה, אתה ראית? בוא לא נמשיך. אז היה לך בעיית ריח במה. אוקיי, אז יש לנו כבר חודש שלם בעיות ריח מטורפות במשרד. אני למזלי קצת תטרן של ריחות רעים. כן. אבל ריחות טובים אני מריח אחלה. אני לא אגיד כלום על האף הזה, אבל נמשיך. אף גדול, ניסים קטנים. וזהו, אז יש ריח. מיטב המומחים בתחום, אני לא צוחק, הגיעו. המנכ"ל שלנו הביא כל מיני מומחים לריחות, כי אנחנו ממש, אשכרה, סבל. השבוע התחלנו לנדוד, כל עובד מהמשרד, מהאופן ספייס, התחיל לעבוד במשרדים אחרים בחברה. נשמע נורא והיום. כן, אני עברתי למשרד של המעצב, ואחת עברה למשרד של וזה נדבק לגוף, לידיים, זה התחיל כמו ריח של נבלה, וזה עכשיו ריח של גז כזה. קיצור, היום אני מגיע בבוקר, זו התמונה. 3 מומחים מבוגרים, 4 אנשים יוצאים עם שקיות מנופחות, לקחו דגימות של הסירחון, של האוויר. זה שקית אוויר, אין כלום בשקית. כן. זה אוויר בצנצנת. ועכשיו הולכים להחזיר לנו את הבדיקות. יכול להיות שאנחנו מזוהמים. עבדו עליכם, אתה יודע את זה, אין שם כלום בתוך השקית הזאת. הוא ניפח אותה, שתהיה לפני דקה שם אין שם כלום, איזה אוויר, אתה בא עם השקית, זה סוג אותם. מפה לשם יש, אגב, שובר שורות, יש ציור, מישהי ציירה והדביקה ציור של איזה משובר שורות, בריין קסטן, על זה, במסכה על הפרצוף. נכון, ואסור להיכנס ואסור לצאת, כאילו... זה חדר אחד או כל החלל? זה אופן ספייס, אבל כל שאר המשרד יחסית בסדר. קיצור. סיפור מסריח, הייתי אומר. סירחון. כן, מה היה? וואו, זה כיף. שמע, היה לי אורחים מאוד מאוד מסקרנים השבוע, לא תאמין.
התארחו אצלנו בבית, אצלי ואצל אשתי שתחיה, זוג אנשים מצ'כיה. היו אצלי צ'כים בבית, אוקיי? הייתי בצ'כיה לפני חודשיים. אני לא. אוקיי, בסדר. אני לא הייתי. למה הגיעו אליי שני צ'כים הביתה? בוא. מה, עשו את זה ברחוב? אני לא גר בית, אני גר פה תחנה וליד התחנה המרכזית. אז בחור מקסים, גר איתי ועם אשתי שרונה, כשלפני 10 שנים גר איתנו באוסטרליה, באותה דירה, בסידני, גר איתנו במשך איזה חודש-חודשיים שעבדנו שם וגרנו שם, והוא החליט לבוא לביקור בארץ, ביקור כזה, אתה יודע, קוטל, קריסטיאן סטייל, והוא יצר אותנו קשר בפייסבוק, והוא הביא את החברה שלו לכאן, והם ממש באו לנו לארוחה אחרי שלא ראיתי אותה ב10 שנים. האמת שהיה ממש ממש מרגש. עכשיו, מה הבאנו להם לאכול? בכל זאת אנחנו צריך אוכל בעסקינן, במרוקאים. שקשוקה, ופלאפל, וטחינה, וצ'יפס, וערק, ובירה, אתה יודע, כל הכי ישראלי, הכי פרובינציאלי שיש. קניתם פלאפל בתדמור? יפה. לא הספקתי. תדמור היה סגור, לא קפוא, אל תגיד שזה היה קפוא. זה היה קפוא, וזה היה רע מאוד. אני חושב ששארתי שם טעם לא טוב לגבי הפלאפל. זאת אומרת, פלאפל כבר לא יאכלו ככל הנראה. זה בוודאות, אבל השקשוקה הם נהנו. והיה ערב מגניב, והיה כיף, והצ'כים חזרו הביתה, ויש לי הזמנה לצ'כיה. מתי שאני יוצא לפראג להגיע, יש לי בית. יש לך בית בצ'כיה, אני מקווה שלא יתנו לך שם גם אוכל קפוא. אגב, הצ'כיה הזה, הוא גם מאמן טניס. הוא מאמן טניס לילדים, והוא ספר לי שהוא כזה, אתה יודע, כזה בטניס, וזה היה ממש ממש מגניב, ודיברנו קצת על ספורט, ומפה עשיתי הקשר לא טוב לספורט, אלא אם כן אתה לא רוצה לקחת את זה מפה. יש לי הקשר עוד פחות טוב מזה, אני אתן אותו ככה... שאלת אותי מה קרה בזמן האחרון, אז חוץ מהסירחון, יש עוד דבר אחד שקרה, גם כן לא מליב במיוחד. לפני משהו כמו חודש חזרתי לשחק כדורגל, או יותר נכון, היה ניסיון לחזור לשחק כדורגל, אחרי הרבה מאוד שנים ש... מאז 99 בערך. כן, עכשיו יש לי, כל פעם שאני חוזר לשחק כדורגל, בפעם הראשונה שאני חוזר, אני מקיא. זה מה שקורה כשאתה משחק כדורגל. מקיא, ואם אני יודע שאני מקיא, אז אני אומר שאני ממש... איך הגוף שלך עובד? מקיא, קודם כל זה מקיא, ואז אתה נכנס לסיפור. אתה כאילו שוטף את כל הרעלים של השנים האחרונות. איזה מין דבר זה? ואז אני אש, אחרי ההקעה הראשונה, אני אש. וחוזר ליסודות. מאוד מוזר. חזרתי לפני חודש, זו קבוצה שנפתחה בפלורנטין של חבר'ה. אממה, הם פתרו קבוצת וואטסאפ גם. אז אחרי הפעם הראשונה הם התחילו פשוט לזן את המוח. עכשיו, כל הזמן, אנחנו משחקים ביום, הם רוצים לשחק ביום שלישי, כבר ביום שני, מי בא, אתה לא בא, זה, החברים שלי באים, 8 זה יותר מדי, 10 זה יותר מדי, והם מוצאים לך את המיץ, וכמו חבורה שלי, קשקשניות בנות 12, ככה, ואני יודע, בסופו של דבר, אני הייתי ילד, היינו קובעים, יום חמישי משחקים כדורגל, נכון, באים, אין סיפורים, באים 10, משחקים 10, באים 2, משחקים 2, באים 20, משחקים 20, ועניינים ותשוקה וכיף. פה זה נהיה זה, וגם אגרסיביים, הם כבר אני לא הייתי שבוע שעבר, אז הבנתי שהלכו מכות. קיצור. יש לי איזה 2 דברים להגיד לך. אחד, שאתה יודע שהם ישמעו אותך, אתה תקבל מכות. זאת אומרת, אתה בפעם הבאה שתגיע, אתה תחטוף איזה בעיטה ככל הנראה. שיהיה להם לבריאות, אני לא בטוח אחזור. דבר שני, אגב, אוקיי, מה הדבר שני שאתה רצה להגיד? שבתור ילדים, לא, תשמע אחי, לא היה מחויבויות, כאילו בוא, היית בן 14, שם גרביים ונעליים, אבל לא שחק כדורגל, זה פה זה נגמר, כאילו, איך כלב להוציא? מפה לשם, חזרתי, אתמול רציתי ללכת לשחק שוב, ככה לפני תחילת הסופה, והם נעלבו שהגיעו רק 7, למרות שאמרו שהגיעו 10, מפה לשם, אמרו, טוב, כבר אין לכם מה להגיע, גם התחיל גשם. אני כבר התעצבנתי כבר על הקבוצה הזאת. אני לא רוצה יותר את הקבוצה הזאת. וואי, זה אמירה מאוד חדה. אבל יכול להיות שזה גמר את קריירת החזרה למשחק שלי שוב. הרגשתי כמו ליגיונר שחוזר לארץ, ולא נותנים לו צ'אנס אמיתי. שאלה אחרונה, מהוואטסאפ יצאת? עשית את הצעד? עוד לא, אבל הוא במיוט ואני אצא. מפה לשם. כן. שוב, דיברתי לך קצת, עלו לי קצת נוסטלגיות לעניין של כמה זה היה פשוט פעם לארגן כדורגל, היינו קובעים. באמת שזה נכון. ואז עלתה לי עוד נוסטלגיה. תספר לי עליה. כזאת שלא שמעתי עליה אף פעם. לא קלישאתית בכלל. בטח. לקום ביום ראשון בבוקר. ללכת לבית ספר. לרוץ קודם כל החוצה, להביא את העיתון. אוקיי. היה לך מנוי לעיתון? היה בשביל מאוחר. גנבתם לשכנים? לא, אבל בבית ספר להוציא את העיתון, ובפנים היה את המדור ספורט, ובשאיפה שהקבוצה שלך ניצחה. ואיך אתה מחכה לציונים. ואיך אתה מחכה לציונים. ואיך אתה מחכה לאיזוטריה. ואיך אתה מחכה לעוד כל מיני שטויות. וזהו, ואז שבוע שלם, אתה לא יודע כלום על ספורט. נכון. ומחכה לשבוע הבא. אתה יודע שבתור ילד תמיד כאילו אמרתי, מה השחקן מרגיש שהוא פותח והוא רואה שהוא קיבל, נגיד, אתה יודע, 3.5. איך עובר את היום? איך הוא סוגר את היום עם עצמו? מה הוא עושה עם ה-4 הזה, עם ה-3.5? זה מטורף. בדיוק, בשביל שאלה כזאת,
ועוד, אני מניח שיש עוד כמה שאלות וזה, וגם אני ואתה דיברנו על זה לא מעט. יש לנו היום אורח... לא נכון. חבר, וסלש חבר יקר, סלש שכן מיתולוגי שלי מכפר ורדים הרחוקה, או הרחוק. אנחנו רואים רחוק או רחוקה, זה יישוב, זה רחוק. היי רן. אהלן. ערב טוב. עשינו כאילו אתה לא פה. כן, 10 דקות אמרנו לו, אל תתערב, אנחנו מזנים את המוח. ואז הכנסנו אותו. ישבתי בצד וצחקתי, חבר'ה, יש לכם חיבור, אני חייב להגיד לכם, ממש סיני ומלמיליאן, אייל ורובן. רגע, סיני ומלמיליאן צחקו ביחד? בנבחרת. תקשיב. טענו שהם לא מסתדרים, אבל... יפה, יש לי את הגולד, וזה נורא ברת את הדרק הזה. גדול הגולד. והיה משחק, כן, זה גדול. ואגב, מי שמנהל את הערוץ הוא שכן שלי מלמעלה, בהזדמנות. והיה משחק של נבחרת ישראל ב-89 כזה, ותקשיב, אתה יודע, אנחנו ילדי 90s, קצת קטנים לך בעשור בערך, אנחנו מתרפקים על ה-90s, אבל הייתה פה נבחרת. לא גיליתי, תגיד. לא, ההפרש ביניכם הוא יותר קטן מה שאתם חושבים. כן, אני הבנתי את זה, אבל בוא תקשיב, היה שם את תקווה, וסיני, ומלמיליאן, וסלקטר, זה מטורף לגמרי. תמיד כשאנחנו מסתכלים אחורה, הם נראים לנו כאלה גדולים, אתה יודע. אותו דבר ידברו גם על בניון ועל כל החברה. נכון. אגב, המשחק היום ניצחו 2-1 את טיואן, אבל כן המשחק היה טוב. תמיד נגד משחק בדיוק. טיואן. אז... בא לי לחזור לשחק. פפואה ניו גיניה. המשוונית. אז הייתה טיפונת ככה אקספוזיציה. נמצא אותנו ערן גולן, שערן הוא גם מאמן כדורגל, וגם כתב ספורט, כבר לא מעט שנים, אבל אולי מבחינתי יותר משני אלה, ערן, וחוץ מזה שהוא אותו חבר טוב, ערן הוא האוהד האמיתי הראשון של מכבי חיפה שאני הכרתי. שאתה מכיר. כן, מעבר לאחי, אבל אני חושב שהוא אפילו הרבה יותר מאחי. שרוף כאילו? מיסטרי? קופץ על הגדרות. קשה, כן. רגע, עד היום כל משחק? לא, במהלך השנים גם... כבר לא לסכנין. זה קצת ירד, אבל עדיין יושב שם חזק. בילדות היית גימל? בקבוצה, אתה ממשיך כל הדרך. היית גימל כל שבועיים, לא? בילדות. גימל כל שבועיים. שאלה שאני... בהתחלה א' עם סבא שלי, ואז תפסנו אומץ, עברנו לשרופים. כולם במשפחה עוד חיפה? זה הגיע מהצד של הסבא, הצד של האמא, היה חבר הנהלה במכבי חיפה. וואלה. משך אותנו בגיל צעיר, מזל של הצד הירוק של הכביש ולא לאדום. זה היה יכול להיגבר בשנייה לצד האדום. טרגדיה אחת גדולה, כן. לפחות לא לצד הכתום של תל אביב, שיש לנו פה אחד שהוא... כן, בוודאי. תחשבו מה קורה מילדים שההורים שלהם לקחו אותם לעוד את מכבי שעריים למשל, או מגדל העמק. לא, תראה, פריפריה, אתה מחולק לזה שאתה סתם רואה את הקבוצה שלך בעיר, אתה מכיר את זה, אבל אתה רואה את הקבוצה הגדולה. אבל מה קורה עובר לילד במגדל העמק שמחליט לעוד את בני יהודה? איזה סיבה יש לו? אבל זה קרה, נפלתי לתוך זה. אני לא יודע. כנראה... המשיכה לתימנים, אגב. כן. תכל הנראה. אז הנוסטלגיה... שמשון, תשמע. כן. הנוסטלגיה האחרונה שיש לי לגבי התוכנית הזאת בכלל, אני מסיים פה עם הנוסטלגיות שלי. לא, היא תחזור בגדול, אין לך... לא, זה הנוסטלגיות הטובות, עוד מעט תתחילו האכזבות. התלונות, הטרוניות והאכזבות. הנוסטלגיה האחרונה, שזה אני חייב לציין, אגב, דיברנו על ציונים, ועוד נדבר על דברים על התקשורת ספורט. ערן, תקן אותי אם אני טועה, היית מקליט את כל המשחקים על קלטות וידאו של מכבי חיפה לפחות. הייתי מקליט, הייתי גוזר עיתונים, היה לי אלבום שאני... אספתי משנת 84, העונת האליפות הראשונה של חיפה, ובאיזשהו שלב האלבום הנהדר הזה נעלם. עד היום אני מאשים את אמא שלי, שתמיד הייתה מעיפה דברים מהבית, אני חושד בעד היום שהיא העלימה לי. אז אחי היה מביא קלטות וידאו מערן, כי לא היה ערוץ הספורט, לא היה כלום, לא היה שום דבר. במקרה היית נופל על המשחק, ובתוכנית של סיכום ומחזור בערוץ אחד, עם אורי לוי, כן, נכון. ניסים קיוויתי, כן. אתם יודעים שהם היו, אפרופו של נוסטלגיה רעה, היה כאילו תמיד הקטע הזה, שזה נראה לנו כל כך טריוויאלי, שאחרי נגמר כל התקצירים, ואז יש שקופית של התוצאות הטוטו, ואז אתה רואה ככה, X. לא, באלכסון. באלכסון כמובן. באלכסון. או שעה, X, 1, 2. מה X, 1, 2? על מה אתה מדבר כאילו? זה ארוך. כן. טוב, ערן, מה, ספר לנו בעצם, איך אתה מתחיל להגיע לעולם הזה של הכדורגל? זאת אומרת, האם התחלת אימון, עיתונאי, מה בא קודם? מאוד מעניין ככה להבין. התחלתי כמו שעמית אמר בתור אוהד. אוקיי. עברתי להיות שחקן גם בקבוצה איזוטרית.
בסקציה מעלות. שחקתי שם עד, כן, בבוגרים כאילו? עד הבוגרים. בסדר. אתה צבא. שחק אחד בבוגרים על הספסל. כן. עם עיניים לעבר המאמן, אבל לא הסכים להכניס אותי. שבוע לאחר מכן התגייסתי, ובזאת נגמר הקריירה הבינלאומית שלי. עם אחד מהאיישים היית? המאמן באותו משחק. סמי יורם, צ'רלי. זה משפחה... כן, ששלטת, ברור. משפחה שלטת במעלות של שחקני כדורגל, משהו מדהים. וזהו, ואז אחרי השחרור חשבתי איך אני מתעסק בדבר הזה שאני כל כך אוהב. הבנתי ששחקן אני כבר לא אהיה. כן. חלמתי בכלל לעבוד במשרד החוץ, כל מיני מחשבות לא ברורות שכאלה, כן. ובסוף התגלגלתי שוב לכדורגל. אתה מתחיל בעצם בתור עיתונאי? התחיל בתור מלצר בניו יורק באילת, שפותח את מקומון ניו יורק באילת. לא, כאילו בכלל אני... כן. ורואה שמחפשים כתב ספורט, ואומר לבת זוג שלי אז שאני הולך על זה, אמר לי, מה לך על ולכתיבה? מעולם לא כתבת, מעולם לא התעסקת בזה. אמרתי לה, אני הולך על זה. וביקשו ממני לעשות כתבה, לקראת אז משחק של ישראל נגד אוסטריה, עם האחת הכואב, עם השער בין הרגליים. וואו, אנחנו מדברים על 96-7 כזה? מוקדמות, כן. כן, הייתי במשחק הנורא הזה, בוודאי. כן, נורא, אנדי הרצוג. נכון. מי מפתח רגליים. כל המשחק, הקהל הארור צעק, ואני ביניהם, אוטו בריץ' בן זונה. זה קשה, כל המשחק. זה המשחק אחד הבאמת גרועים שראיתי. מישהו עושה ספירה, דרך אגב, לפני הביתה החופשית הזאת של האוסטרים, היו 32 טעויות של הנבחרת שהובילו למהלך הזה בדקה 90. כולל הנפת ידיים של ברקוביץ' לקהל, שכבר ניצחנו, ואנחנו כבר במונדיאל. זה משחק גרוע. זה היה פשוט טרגדיית ספורט. אני ואתה היינו בעוד כמה טרגדיות ספורט משותפות, גם ביצענו מדגן. גם רגעי אושר. גם רגעי אושר, היה לנו כמה טרגדיות ספורט משותפות. אז אתה מתחיל שם לסקר את המשחק. אז אני שולח כתבה, אתה יודע, ממש כתבה ראשונית ככה לעורך, שיקרא, יראה מה הוא אומר, מה הוא התלהב, אמר לי בו, והתחלתי. סיקרתי שם את הספורט האילתי. מה זה אומר? זה אומר א' סמך אילת ליגה ב'. שזה קיצור, זה ראשי תיבות של מה? אגודת ספורט. בשנים האלה קבוצת כדורסל של אילת היו לא רעים. אילת, תדעו לכם, זה הרי סוג של מדינה. בפני עצמה. התקשורת שם הייתה פשוט מטורפת, קבוצה בליגה ב', אבל יש 3 עיתונים שמסקרים אותה, תוכניות רדיו, כן, רדיו אילת. זה כל הים האדום. כן, כל הים האדום, נכון. שידרו את המשחקים שלהם, משחקי חוץ, בכל מיני הפועל מסוס, וכל מיני כפרים בדואים. הפועל יודבטה. משהו, חבל חלום הזמן. עם אף כדור זה בירדן או במצרים, תלוי בצד של המגרש. ואתה בעניינים כאילו לא מסקר את זה בכל הכוח. אני, כן, מסקר את הקבוצה, שם את הציונים, כמו שדיברתם לפני זה. כן. היו עוד כל מיני דברים מסביב, כל מיני כדוריד, כדורעף, דברים קטנים כאלה, אבל התעסקנו בעיקר עם הכדורגל. זאת אומרת, הכדורסל, אגב, בשנים האלו הוא יחסית טוב, אבל הכדורגל עדיין מסיק את... כשהתחלתי, הוא בדיוק היה אחרי כמה שנים שהתרסקות, כי הייתה את הפועל אילת המיתולוגית שהיו בשנות ה-90. ניצחו את אולימפיאקוס, או פנתנייקוס. יד אליהו. אתה זוכרים את האולם שלהם, שהיה כל האולם היה פרסומות? כל הפרקט היה פרסומות. השחקנים היו נשכבים לרגע לעשות גם פרסומת, כן. אז אחרי זה המועדון... קנדי כזה, לא? זהו, שזה גליל. קנדי מהגליל אולי סיים שם. יכול להיות, נו. המועדון התרסק, ואז הוא חזר לפני כמה שנים, אתם יודעים. האמת, בתקופה ההיא, אז לא הייתה קבוצה, אז היה רק סיקרתם את הכדורגל. א' סמך, כן. וזהו, אחרי זה עליתי לתל אביב. כן, עולים. זה עלייה. כן. ופה חיפשתי גם איך להתעסק, להמשיך עם העניין הזה, שהיה לי מאוד נחמד שם. באילת, דרך אגב, היה לי יד חופשית בצורה... העורך לא הבין מילה אחת בספורט, הוא אמר לי, תכתוב מה שאתה רוצה. לא בטוח שאתה גם מילה אחת בעברית. לא בטוח, אגב, אבל בסדר, אם אתה אומר. 3 עמודים, תכתוב מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, זה היה... בית ספר טוב. כן, לגמרי, ממש בית ספר. מישהו רוצה לשתות משהו, אגב? אני בשביל זה מסודר. אני פה עם כוס תה מאוד מתוק, האמת. כן, כי קודם קיבלת כוס תה מלוח. זה התחיל עם כפית של מלח. עשיתי לך אותה אקסטרה מתוקה, כי חששתי מה... רצה לזרוע לי מלח. מי שם מלח בצנצנת? אנחנו נשאל אחר כך. את מי נשאל? אגב, הנה, זה הזמן לתת קרדיט. את שי פרנקו, שאנחנו בסטודיו הצילום שלו בדרום תל אביב, צילום אופנה מדהים שלו. למה אתה לא חייב להגיד תל אביב? למה אתה חייב להוסיף דרום תל אביב? כי יותר כזה מפלפל את העסק. שואלים אותך איפה אתה גר? לא, תלוי איפה. אם אני בתוך תל אביב, אז אני אומר שאני גר בתל אביב. אם אני לא בתל אביב, אז אני מספר שאני גר בתל אביב. לא, אתה גר בתל אביב, די. טוב.
אני עברתי לגבעתיים לפני חודשיים, ואני עדיין טוען שאני גר במזרח תל אביב. עוד מעט הולכים לחבר, יש סיפורים של איילון, הולכים לקרות אותו. עמית, אתה מתפזר. אני מתפזר. אתה מתפזר, ואני מחזיר אותך מיד לפיזור. אז אתה בעצם עולה לתל אביב, מחפש איך להתעסק בתחום, עדיין טירון, עם כל הניסיון העשיר מהשנה הזאת במקומון באילת, ואיכשהו מתגלגל המחזיר בתשובה הגדול, אמנון יצחק, שפתח בזמנו אתר ועיתון, כן, נקרא שופר ניוז. וואו. זה עדיין נראה לי זאת קיים, נראה לי שזאת קיים. פתח את זה במטרה ככה לדבר אל הקהל החילוני, ולשלוח שם קצת מסרים, כן. סבלימינליים. רגע, ואתה מסקר בשבת? אז זהו, זה החוויה, כי הוא בדיוק הסבירו לי שם, שאני יכול לכתוב מה שאני רוצה ואיך שאני רוצה, עד לשבת. אם יש משחק שנכנס לשבת, אתה לא יכול לכתוב עליו. אז אתה בעצם לא כותב על כלום. קטעי משחקים, הקוראים קראו קטעי, עד דקה 65. בדיוק, המשחק שוחק עד דקה 65, ופה הוא הסתיים. זה היה... וואו. זה היה מצחיק, משעשע. האמת, הפעם הראשונה שסיימתי שם, זה היה... באתי לקחת איזה צ'ק, זה היה ביום העצמאות, אני לא אשכח את זה, זה יום העצמאות, לא יודע אם אתם יודעים, הייתם פעם באזור חרדי, זה לא בדיוק יום של שמחה. משתדלים להיות באזורים החילוניים. מה זה אבל? תקשיבו טוב, אני מגיע המערכת הייתה בלב ליבה של בני ברק, ואני רואה דגלים שחורים מהמרפסות. זה כאילו עוד לא יום העצמאות, זה יום הזיכרון עוד. ממש, זה היה לי יום הזיכרון ועל יום לא, העצמאות. כי הם, נכון, אבל הם גם לא עומדים בצפירה. אז אתה עוד ככה ביום הזיכרון עצמו, כל הסוויפט הזה כן. אתה מרגיש שאתה מגיע פשוט למקום לא מתחבר. כסף עין. מה קורה עם הצ'ק באמת? לקחתי את הצ'ק, אמרתי לו חג שמח, הוא אמר לי, זה חג שלך, אמרתי לו תודה רבה, סיימתי לעבוד פה, ביי. ושם נגמר סיקור הספורט בעיתון של אמנון יצחק. כן. עכשיו מתעסקים בחזרה בתשובה בלבד. שתעסקו מה שצריך כנראה. יפה. זהו, ומשם אחרי שנה הגעתי לידיעות אחרונות. אנחנו מדברים על תקופה שהפרינט עוד חי הייתה חזק, כן, וידיעות היו, מדברים על עידן טרום ישראל היום, שידיעות באמת היו חזקים מאוד, עדיין חזקים. מה זה? היה ידיעות ומעריב, זה מה שהיה. אפילו מעריב בקושי אגב היה. הארץ, ספורט חזק גם לארץ, האמת. לא, מעריב התחזק חלק מהשנים, היה לו נפילות מאוד חזקות. ידיעות היה דבר היחידי. הארץ די שליט. נכון, השליט הבלעדי. ואתה בעצם עובד בידיעות או בנגזרת של ידיעות? כן, לא, מחלקת הספורט של ידיעות. תחת מי? התחלתי ממש בליגה א', ליגה השלישית, קיבלתי קבוצה, מכבי רמת עמידר. זאת אומרת, תן לי להבין, אתה מדבר איתי התקופה של אז, אתה נכנס להיות כתב ספורט, אתה מקבל כחלק לא הרצה, אלא יותר, אתה יודע, אתה להשתפשפות, קבוצה, ואתה שכיר שלנו בכל דבר. קבוצה באיזה ליגה, אתה מבין? בליגה א'. אז בתקופת הגאות, מה שנקרא, זה היה באמת מספיק כסף לשלם לכל כתב שיסקר קבוצה. זה מכניס אותי שוב רק פרופו נוסטלגיה, אני זוכר עצמי בתור ילד קורא את זה, כי מגדל העמק נגיד הייתה בליגות א', ב', עד היום אגב הוא מספר לי על מה מגדל העמק עושה. וזה, תשמע, אמיתי, תמיד הייתי קורא מי חתום על הידיעה, והייתי אומר, מה איפה הוא יודע? הוא לא, אין מצב שהוא היה במשחק של עכשיו כפר קאסם נגד טורען. הוא לא היה שם. מה, מישהו הודיע לו, מישהו התקשר אליו. הוא נתן גם ציונים. תקשיב, הם סיקרו קצל פעם, קצל. אתה יודע מה זה קצל? זה ילדים. יש גם סיפור, דרך אגב, של אנשים שקיבלו, זאת אומרת, שסיקור שציונים שנעשו לא בדיוק מהמגרש. בסדר, והיה לנו, ויש מאמן נבחרת לשעבר שנתן תקציר לסיקור פרשנות במשחק של מופע של שלמה ארצי. דרך הופעה של שלמה ארצי. אז את מי אתה מסקר בעצם? אז התחלתי עם מכבי רמת עמידר, קבוצה קטנה ש... אתה יודע, אם דיברת על הקרדיט בסוף, אז אתה יודע, הפעם הראשונה שפתחתי את העיתון וראיתי אחרי איזה שורה וחצי שכתבתי, את השם שלי, זה היה... הרעיד אותי פשוט. תאר לי רגע איך זה קורה, אתה בעצם מסקר רק את הקבוצה? רק את הקבוצה. הקבוצה היא תחת... ומה, אתה הולך כל יום למגרש, אתה מתערבב עם ההנהלה, יש הנהלה? קבוצות בליגה א', כן, יש הכל, אתה יודע. חצי מקצועי. לא מתאמנים כל יום בליגה א'. זה לא סיקור כמו קבוצות הגדולות, שזה באמת כל יום, אתה נמצא ומגיע לאימונים ובקשר איתם. כן. אתה בקשר ככה, בסיס יומי, כל יומיים ככה, מתעדכן מה קורה, יש דיווחים מעניינים, שוטפים, ומשחקי בית, אתה מסקר אותם. ואם אתה מקבל שורה וחצי בעיתון, אתה בעננים בעצם, או שזה מובטח לך? זה היה בשבילי... תמיד היה באמצע השבוע, כי לא היה כבר ספורט,
תמיד הייתה מכת הפציעות הידועה של כל מיני קבוצות כאלה, אתה יודע? תמיד זה כאילו... לא, או שמתחילים להתעסק ברכש. כן, ברכש. שני מחזורים, ולפטר ולפטר. אבל רק לקבל פרופורציות, ויכול להיות שהרבה חבר'ה שמקשיבים לנו עכשיו, אין להם מושג קלוש בתקשורת ספורט, אבל יודעים מי זה רון קופמן ומאיר תירגע. לפני, עד בערך אמצע סוף שנות ה-90, כמו שערן מספר שהוא סיקר, הוא היה כתב הבלעדי של קבוצה בליגה א' וליגה, בהמשך הם היו גם ליגה ארצית, שהיום זה בעצם... שנייה, אחרי זה התאחדו עם כוח המידע של ליגת העל. היית כתב, היום, לשם ההשוואה, בערוץ הספורט הגדול שמשלמים לו בשביל לראות אותו 50 שקל בחודש, יש להם, נגיד לצורך העניין, תומר לוי כזה, מסקר את מכבי חיפה, את כל הקבוצות בצפון בערך, יש לך אחד, איציק יצחקי, שאני לא יודע אם עדיין הוא עושה את זה, פועל באר שבע, מכבי חיפה, מכבי פתח תקווה. קיצוצים, חבר'ה, קיצוצים. לא, אבל... לכם שערוץ הספורט בהתחלה, שהתחילו לשדר את ליגת האלופות, היו שולחים כל שבוע. להתפנק במנצ'סטר, לאכול במסעדה טובה. השנים הראשונות היו מאוד קשות, כשהבנתי שבעצם עושים את הסאונד הזה, כאילו הם בחול, זה היה כזה, מה זה הרמאות הזאת? מה זה הדבר הזה? והיית בטוח ששירים ושערים מינימום משדרים מסן סירו. אבל תראה, קיצוצים מגיע גם בטכנולוגיה, זאת אומרת, אתה יכול היום בוואטסאפ להגיד מי הכניס ומי מבקיע את השערים. אגב, כבר ציינתי, היה לי תחביב, ואני לא יודע, זה קצת תחביב קינקי בספורט. אני הייתי מקליט שירים ושערים, כשהיו משדרים את הקטעים של מכבי חיפה, היה לי כזה זה די קינקי, קינקי ספורט. הייתי מחכה לקטעים של, איך קוראים לו? מה אחי השם שלו עכשיו? לא זוהר. מי? זוהר החמודי הזה שאני אוהב. שם שדר תמיד... צחי נוגה. לא, הפרשן שלצידו. יהודה קריסטל. חנן קריסטל. מת על חנן קריסטל. לא, אני הייתי פן של שהרבני. אנציקלופדיה של כדורגל. אני יהודה שהרבני מבחינתי היה... ז'וז'ו. אבל אני לפני שאתה... כן, אתה קודם. עמית בבקשה. לא אתה. טוב. בירות כבר יצאתי לכם. אני מרגיש טוב בנוח עכשיו. אתה תוציא פיצוחים. בקיצור, הייתי מקליט את זה, ויושב אחרי זה בערב, רואה, לא יודע, דקה 91, או הסיכום מחזור שהיה בערוץ הספורט בהמשך, והייתי רואה את התקציר, ומנסה לראות, עם מה שהקשבתי לו, כשהם שידרו איזה גול היה, תואם בחיים זה לא טעם. זה מה שיפה ברדיו, אתה יודע. כי מה? אתה צריך להביא, להגזים. הגוזמה היא העיקר פה, אתה צריך... לעניין, הרי אתה נכנס לאצטדיון עם איזה 1,100 אנשים משועממים, רואה איזה משחק בינוני, אתה צריך להלהיט את זה. הם היו יושבים על ספסל כזה, מסכן פעם. לא תמיד, יושבים ביציע גם, תלוי, בחיפה הם יושבים ביציע, בבלומפילד ביציע. מה יציע? יציע רגיל או יציע? יש תמונה מפורסמת של זוהר בהלול, מאיזה בור ביטחון בגביעת הנפוליון, בעכו, שהוא משדר שם. אולי על זה עשו גשש שעשו בעצם את המערכות שלהם, בדיוק, נכון? עמית לא יודע, לא חשוב. אבל אני הייתי מחכה ברדיו לפינה של גאסן וואקד. איך אני הייתי אוהב את גאסן וואקד באנגליה. כתבנו מה עשו על התוצאות, ואז כשברקוביץ' כבר יצא, אז בכלל התחילו להשתפך על התוצאות האלה. אתה יודע, ואז התחיל הרגע המביך של ברקוביץ' היה מעורב בשער. אתה מכיר את המשפט המעורב? התחיל במהלך. ואם אתם רוצים, שנייה לפני שנחזור לערן, עוד ארדקור אחד קטן, שבטח אתם זוכרים טוב מאוד. אחרי שכבר, אתה ראית כל כך צמא לכדורגל, וכל מה שהיה לך זה יום שבת בערב, סיקור, יום ראשון ויום שני, היה לך תקצירים בערוץ אחד הערבי. שהם תקצירים של ליגות נמוכות, להיט. כל מיני חורפש ומגרשים כאלה שאף הכדור, רואה צאן אולי ייקח את זה אליו לאיזות. אבל היית רואה גולים מהסרטים. גולים ומכות. מכות וגולים. אז אני מדבר איתך על העידן, אמרת לפני זה שכמה אני יותר גדול ממכם, אבל באמת בתקופה, מדבר איתך על סוף שנות ה-80, אז היה בערוץ חדד, אם אתה זוכר אולי, הערוץ של לבנון, היו משדרים גם... המשולשים? השלושה משולשים. נכון, היו משדרים משחק כדורגל ביום שבת בשעה 1. תמיד היינו, כן, מאנגליה, תמיד היינו בטוחים שזה לייב, ישיר, ליברפול, אברטון. מסתבר שזה היה משחק מלפני חודש. אבל אתה יודע שנה ערבי, בכל בס כזה, כזה עמוק. אז אתה בעצם נתקדם, אתה בעצם... עובר עם רמת עמידר הקטנה והצנועה, התאחדו עם הכוח המדגן, ואז הגעתי לליגת העל, סיקרתי בליגת העל, זו השנה ממש כיפית, כי כל שבוע אתה מסקר, כל שבוע שני. סיקרת בליגת העל את... סיקרתי את הכוח המדגן עמידר, כן. וואו, אוקיי. אז כל שבוע שני יש איזה משחקי בית, אז זה מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל תל אביב. איך הייתה התקופה הזאת באמת? ממש כיף גדול, למרות שזו הייתה קבוצה כזאת קטנה, וגם ירדה בסיום אותה עונה. וינטר, לא? כמה מאמנים עזבו... דודו דהן היה שם, אז מי יודענו... הסוכן,
הסוכן. אגב, סתם מעניין אותי בכלל תקשורת הספורט. ברגע שאתה מקבל קבוצת ליגת העל, סתם של השכר עולה בהתאם, יש קשר ישיר בין זה לזה? שכר בהתאם לכמה שנכנס. אתה קם בבוקר ומסתכל כמה שורות נכנסו לך, ועל פי זה אתה יכול לקחת. זה על פי שורה כאילו. שורה או מילה. בזמנו, אז זה הפך כבר לחוזים. הבנתי, אבל אז עורך בעצם חבר של זה ולא של זה. תלוי ברמת העניין, אתה יודע. אם זה מכבי בתל אביב או בתל אביב, כל איזה דבר קטן קופץ. כמה מרפקים צריך כדי לייצר כותרת, להביא כותרת, לאנוס כותרת? לא פשוט, לפעמים גם אתה עובד, היו לי ימים שעבדתי, אתה יודע, כמה שעות על איזה כתבה, ואתה כמה בוקר אתה רואה את הידיעה מקוצצת לגמרי, זה קצת קשה, אבל בסדר, עובדים, מתקדמים. וכאילו, קולגות שאיתך באותה תקופה, כל אחד מקבל קבוצה משלו, זה שוב, זה על פי איזשהו... כן, כן, אז היה גידי ליפקין, מכבי חיפה. גידי ליפקין היה מעורך את של וואן. נכון. כן. כן, אז היה מאוד, כל אחד ממש היה לו את התחום שלו. אחרי זה באמת, כמו שאמרנו, היה גיאו קיצוצים, ואז כתבים לקחו עליהם כמה קבוצות, וזה היה הפך להיות קצת הרבה יותר קשה גם לסקר. היום עיתון ספורט בפרינט זה דף בערך, לא? זה כזה... עולם הולך ונעלם. אז זהו, אני קראתי היום באמת פעם ראשונה עיתון ידיעות אחר מלא שנים, או שמחלקים את זה, לא יודע, וזה הכל ביחד. זאת אומרת, לדעתי... כן, יש מהדורה מקוצרת. יש מהדורה מקוצרת עם הספורט. אגב, מקוצר, מה היה הכי מאכזב גם בשנים היפות של הפרינט? יום שישי, דפקו לך את זה. זה נורא והיום. וגם חצי מזה היה מכבי תל אביב בכדורסל. נכון. שזה בכלל, כאילו, מה יש לכתוב על הדבר הזה? עד היום, אגב, הסיפור הזה. אז אתה בעצם ממשיך אחר כך ערן לבני לוד. כן, עוד לפני שהכוח עלו לליגת העל, אז קיבלתי גם את בני לוד. שהייתה להם איזו תקופה בתקשורת מאוד גדולה. דווקא לפני, לא מהרבה זמן, היה את הסיפור עם הגביע, עם בית"ר ירושלים, ולא עלו ליגה בסוף גם. אז סיקרתי אותם, זה היה גם שנתיים מאוד מצחיקות. הבעלים זה? הבעלים זה מוחמד אסברגה. הוא עדיין שם? אח שלו זה המאמן. אבו סובחי. חבר הנהלה, בהתאחדות, אישיות צבעונית ומעניינת, היה לי איתו לא מעט קטעים מעניינים. כן. פעם אפילו כמעט חילופי מהלומות. ברגיל, אוקיי. אז אתה לא בן בית שם בעצם. בעקבות סיקור או בעקבות מה? יצאתי ממשחק שם של בני לוד, וצמוד למגרש שם, יש שם עוד מגרש של האורתודוקסים. קבוצה נכון. ליגה ב'. הם גם שיחקו שם נגד צעירי יפו, בני יפו, משהו כזה. קבוצה נוצרית נגד מוסלמית. נגמר שם התיקו, דקה 90, איזה שער מפוקפק לגמרי. התחיל שם בלגן, האלה יצאו חוצה, התחילו לזרוק אבנים אחד על השני, העודים של בני לוד יצאו חוצה, ראו שזורקים על האלה, יפו, החזירו, קיצר, בלגן שלם. כתבתי על זה כמה שורות. שבוע לאחר מכן, אבו סובחי פוגש אותי, הוא אומר לי, אתה מנסה לעשות בלגן בין נוצרים לערבים ליהודים. אני לא אתן לך. כמו זהבי מבובה של לילה. זה אותו סיפור בערך. זה הגדול, כן. לא, תשמע, זה פרייסלס. אגב, אתה מכיר אותו? זאת אומרת, אתה מבין מאיפה הידע שלו? אתה יודע, שאתה מסקר את הקבוצה מקרוב, אתה בקשר מאוד... הוזמנתי גם לאירועים שלהם, ואתה יודע, זה... איפה הם היום, אגב? עדיין בליגה השנייה, מנסים לעלות לליגת העל, אבל זה לא כל כך מצליח להם, אבל קבוצה... הם היו ממש קרובים, אגב, להיות לליגת העל. פעמיים היו, כן, נכון. ממש קרובים. לפני 4 שנים, משחק על העלייה עם הפועל רמת גן. וכולם שם כביכול, כולם מוסלמים, כאילו, זה הקטע? לא, לא כולם. או שאין קשר? זה קבוצה, זה מעניין, כי לוד פעם הייתה הפועל לוד המיתולוגית. עופר שטרית. כן, בדיוק, אחים בנודיס, כל החבר'ה האלה. הקבוצה נעלמה, ואז בני לוד, כמה מליגה ג' התחילו לעלות, ואז הגיעו מלא יהודים שחיפשו גם קבוצה להיות בלוד, והגיעו למגרשים. אגב, זה היה... אנקדוטות למה שאתה מספר, אני משער שאתה מכיר את קבוצת כדורגל שפל. כן. כדורגל שפל? שפל. אף אחד עוד לא בזה, בלי ניקוד. כן, כן, זה כדורגל שפל. עדיין מתווכחים על זה, אבל נראה לי כבר דיברנו עליהם, אבל מה... כן, דיברנו עליהם. לא, זה כדורגל שפל, הייתי, בדיוק סיפרתי בפרק הראשון, שהייתי בתערוכה שלהם גם כן, שהייתה פה אגב לא מזמן. צמד אנשים מקסימים שאני מכיר אותם, ובאמת כל מה שהם עושים זה לצלם ולסקר ליגות נמוכות מאוד. הם חיות כאילו של כדורגל ליגה ג'. הם התחילו גם לסקר בעולם ליגות נמוכות, לא? זה הפך להיות קטע כזה. זה קטע כזה, הם לא מסקרים ממש. זה לא עניין של סיקור, זה עניין של לבקר. כשהם הולכים לחול, אז הם הולכים במיוחד לליגה ד' ברייטון כזה, ברייטון זאת ליגת על לדעתי שלהם, של מקומות זוטרים כאלה. כן, אז... לא, היום יש סיקור
ענק כאילו לליגות הנמוכות, יש אתרים ומקומונים, ממש, זה מדהים. יש לי חבר שהוא לא הולך, הוא שנים לא הולך לראות משחקים בליגת העל וליגה לאומית, הוא הולך כל פעם לחפש איזה דרבי באיזה כפר, או איזה מקום שיש בו איזה משחק מטורף, והוא שמה, באיזה בועינה נגד ערב נוג'ידאת, עם זה 3,000 אוהדים, ואתם יודעים, הרומנטיקה מגיעה למתחילה שמה, כן. אז אגב, לא יודע אם זו רומנטיקה, זה תמיד שזה קצת יהיה פלילים, אני אגיד עכשיו רומנטיקה על מה שאני הולך להגיד, אבל אני שנייה אעשה איזה פאוסה קטנה עם העניין של תקשורת הספורט. כן, כי דיברנו גם על אימון כדורגל. בדיוק. אני מנסה לאגף את הסיפור הזה. כן, אנחנו נאגף את זה. כן, לא, יש... לא, אני מנסה, אתם יודעים, ותעשה גם וגם. כן, בעצם כאילו... בכוח. בעצם כמה שדיברנו על תקשורת ספורט ועל הרול שלך והקריירה שלך בתקשורת ספורט, בעצם גם כל השנים האלה, אפילו מאילת, אימנת כבר ילדים בקבוצות כדורגל, מה שנמשך בעצם עד היום. א', איך משלבים את כל הדבר הזה ביחד, וכאילו, מה קורה באימוני זה התחיל ביישוב הקטן ההוא שם בצפון, שפתחתי חוג לכדורגל, שהייתי בכיתה ח' לילדים קטנים, שביקשו לשחק ולהתאמן. כן. המשיך אחרי זה בלט, שהתחלתי לכתוב, אז גם נכנסתי שם לאיזה בית ספר כדורגל. ואז שבאתי לתל אביב, החלטתי להפוך את זה קצת ליותר רציני, עשיתי קורס מאמנים, ונכנסתי לבני יהודה, בעצם לשנת מיין סטאז' כזה, שנה שלמה, הייתי עוזר מאמן, בלי תשלום. איזה שנים אנחנו מדברים? אנחנו מדברים לפני 8 שנים. ואתה, אין איזה אהדה לקבוצה, אפילו לא מינורית, אתה מקצועי לגמרי. לגמרי. זה דווקא משהו, ברגע שהתחלתי לאמן, דיברתם איתי על האהדה מקודם, חיפה וזה, אז זה משהו שקצת מוריד, כי אתה, ברגע שאתה מתעסק, אתה חי בתוך מועדון, אתה גם מתחיל לשמוע ולראות. לבני יהודה בתקופות מסוימות היה אחלה של, עוד פעם, אמנם נוער, אבל... בני יהודה יש מחלקת נוער טובה מאוד, האמת. יש שם לפעמים עליות ומורדות ככה של ניהול, אבל בסך הכל עובדים שם, נכון מאוד. אז אתה היית בתקופה בעצם של גד סולמי, סתם. לא, כן, משפחת סולמי, לא, גד, בועז סולמי, האמת, שצערנו נפטר, כן, לפני חודשיים, היה מנהל, ניהל את המחלקה שנים. גד נפטר לפני כמה שנים, לא הרבה, ועכשיו גם... בועז, כן. אתה היית שדמיו בעצם. כן, זהו, וממשיכים שם, חבר'ה... כמה שנים אימנת בבני יהודה? הייתי שם 4 שנים. איזה שנתונים? אימנתי שנתון 97 זה היה, היום הם נראה לי צבא עוד רגע. ובעצם, רגע, לא, התכוונתי כאילו איזה גילאים זה בעצם שנות 97. כן, אז הם היו בכיתה ה' זה... ילדים כאילו. גילי 11. וההורים שמגיעים לשם זה בעצם משכונת התקווה, זה כל תל אביב. ילדים מגיעים מכל האזור. יש תמיד את החבר'ה שבאים מהשכונה, אתה יודע, החבר'ה שבאים מקרוב, יש גם ילדים שהגיעו מרחוק, היה לנו ילד שהגיע מאיזה מושב בשרון. איך מגייסים, או שזה פשוט מגיעים לבד? הולכים, זה ממש כמו שיש סקאוטינג לבוגרים, אז אני בעצמי גם הייתי הולך לראות משחקים, כל מיני מקומות קטנים. אתה מחפש ברחוב? לא, בא למשחקים של ילדים, מגיע למשחקים של ילדים. מה זה משחקים של ילדים? יש ליגה מכיתה ד', יש כבר ליגה מסודרת. נכון, אוקיי. שיביא ילדים, אתה הולך למשחקים אחרים. אוקיי. רואה שם איזה שחקן כזה או אחר שצד את עינך, ובא, מדבר עם האבא, מעניין אותו, בוא, בני יהודה, טק, טק. למרות בגלל שנגיד המועדונים הגדולים, יש להם נטייה, יש להם בתי ספר משלהם. אני זוכר בצפון, היה הפועל חיפה בראש הנקרא, לא שמועדון גדול, כן. יש עכשיו גם מכבי תל אביב, במעלות, בכפרים דרוזים, יש בכל מיני מקומות. היום זה כבר יותר קל, להורים גם להסיע את הילדים, בתקופה שאני למה ששחקתי, זה היה חלום כאילו בכלל להגיע אתם יודעים, למכבי חיפה, לכל מיני מקומות כאלה. מבחינה מעשית, אתה יודע, אף אחד לא היה לוקח אותה, זה היה בלתי אפשרי. איך נראית שגרת שבוע, או לקראת סוף שבוע של מאמן של ילדים שכבר משחקים בליגה כל שבוע? קודם כל, מה הכי רחוק שנוסעים מתל אביב? זאת אומרת... בילדים זה די מרוכז למחוזות, מחוז המרכז, אתם יודעים, קבוצות פה מתל אביב, ראשון, קצת רעננה, אתם יודעים, אזור השרון קצת, וככל שזה עולה, ליגת הנוער זה כבר כל הארץ. זה תחרותי? זאת אומרת, הבעלים יושב לך על הראש? זה אחת הבעיות שלנו, כן, שהתחרותיות נכנסת בגיל מאוד מאוד מוקדם. זה אחד הדברים שדי סבלתי מהם שם, שהייתי מאמן.
שכביכול אומרים לכם גם המנהלים המקצועיים, אנחנו לא הולכים על ניצחונות, לא הולכים על זה, אבל זה מאוד מעניין אותם, והקידום של הילד הוא בעייתי ברגע שאתה הולך איתו כל הזמן על העניין של הווינריות, של לנצח בדרבי. ילדים בכיתה, זה פחות מעניין, זה מעניין שהילד ילמד לתת את הפס נכון, שילמד להרים כדור תוך כדי תנועה, כל הדברים האלה. כמה הלחץ? אנחנו חוטאים למטרה. אגב, כמה הלחץ מגיע גם מההורים? לחץ אדיר, אחת הבעיות שלנו לצערי באמת זה המעורבות של ההורים. היום רואים גם, אתם יודעים, כל אחד חולם שהבן שלו יהיה מסי הבא וכל הקשקושים האלה, ולפעמים הם עוברים את הגבול, ומשפיעים גם על המאמן, משפיעים על האווירה מסביב. מגיעים לאימונים, יש אבות שמגיעים למשל לכל האימונים במהלך השבוע, ואז הם מגיעים לשבת וצועקים לך שאתה... הם ראו את האימונים כל השבוע, אז הם יודעים מי צריך לשחק, ולמה? למה הוא פותח, הוא לא היה טוב. ויש מצב שהורה אחד צועק למה הוא זה, והאבא של ההוא יושב לידו? כן. יש דברים נוראים. אני היה לי פעם איזה אבא באחת הקבוצות, שלא הפסיק לקשקש, נתת הוראות, טקטיות, אתם יודעים, לא קדימה, צוקדי, כל מיני כאלה. לעודד אותם, אלא באמת הוראות מקצועיות, ופעם אחת אמרתי לילד שירגיע את האבא, זה לא עזר, ופעם השנייה פשוט באמצע המשחק הוצאתי אותו, אמרתי לו, תשמע, אני מצטער, לך תשב ליד האבא, תסביר לו שהוצאתי אותך בגלל שהוא כל הזמן צריך שומע אותו. הסתכלת אחרי זה מתחת לאוטו, בחניון? לא, הוא הבין אותי, והוא בא אליי, אמר לי שהוא מצטער, ועד סוף השנה הוא בשקט, זה היה אחד השיעורים היפים, אבל הבודדים לצער. תגיד לי, קטן רגע, כמה בגיל הזה בכלל מתעסקים בחינוך? כשאני אומר חינוך... המון, כן. זהו, כאילו... חינוך וערכים צריך להיות בראש ובראשונה. אנחנו קודם כל מנסים לחנך ילדים שיהיו אנשים יותר טובים, ועל הדרך גם שיהיו שחקנים טובים. זה כלי מאוד חזק. ילדים שבאים גם במקומות לא פשוטים, קשיים, זאת אומרת, אתה ממש מכיר משפחות שלמות, סיפורים. זה לא רק משפחות, זה גם להיות בקשר עם המורים, זה לעקוב אחרי התעודות שלהם. כן, מועדון תומך. כן, בבני יהודה באמת זה קטע מאוד חזק הדבר הזה, גם במכבי תל אביב, עבדתי שם גם שנתיים, אז יש לזה, זה דבר מאוד מאוד עיקרי שם, מאוד מאוד חשוב להם. אז אגב, ציינת מכבי תל אביב, כבר האנקדוטה הזאת, אתה כבר התחלת להיות במכבי תל אביב בתקופה של מי היה אז? שניידר או גולדהר כבר? לא, גולדהר. ואז בעצם עשו במכבי תל אביב, התחילו את הניקוי אורוות הזה שלהם, וגם ניקו את העיתונאים וכל זה עכשיו... ההדלפות. אוקיי, עכשיו, מה קורה בקבוצות ילדים שאם בעצם מנקים, אז גם מנקים את הקטע שההורים באים ומציקים לילדים, או שזה כבר פחות סטריקטי שם? אי אפשר למנוע מההורים להגיע. אתה לא באמת יכול לעשות את זה. שתדעו לכם שבאירופה למשל, ההורים אסור להם, הם לא יכולים להיכנס בעצם למתחם, הם מסיימים את הילדים. רק משחקים. יש להם בית קפה, הם יכולים לשבת בצד, לשתות קפה, ובסוף לקחת את הילדים מהאימון. האימון צריך להיות מנוטרל מכל רחש... גם הילד לחוץ, אני זוכר, שהייתי משחק בכפר ורדים, אתה יודע, משחק לא בקבוצה, לא כלום, ואבא שלי הולך עם הכלבה, עובר ליד, והוא עוצר ומסתכל עליי. לא שהיה אכפת לו יותר מדי, כאילו, טוב או לא טוב, אני נהנה. הוא עומד ומסתכל עליי, זה לא שנהייתי פחות טוב ופחות, אבל זה שהוא יושב שם ומסתכל ולא ממש, עדיין זה הרגיש לי כל כך מוזר, כל כך מוזר. זה הסיבה שלא עשיתי ספורט אף פעם. לא, זה לא הסיבה, תומר. אתה צודק, עמית, זה לא הסיבה. זה לא הסיבה, בוא נגיד. אגב, הורים דבילים, זה היה פרק אדיר בסאוף פארק, שהילדים... הנה, בבקשה. היה בסאוף פארק. לא, הילדים בליגת בייסבול, והם שונאים את זה, וכל קבוצה מבטרת לקבוצה השנייה שתנצח, והקבוצה שמנצחת גם לא רוצה לנצח, אבל מה שקורה יותר מצחיק, זה שבזמן שהקבוצות מתקדמות ועולות לפלייאוף של המדינה, של הקולורדו, ההורים, כל מה שקורה זה שההורים הולכים מכות ביציע, משתכרים והולכים מכות ביציע, ואז להורים נוצר פלייאוף של המכות, אתה מבין? האבא שיותר חזק, ככה הוא עולה והוא יתברג בסוף. הפרודיה הזאת לא רחוקה, מה שקורה פה במחוזותינו לצערי. איפה אתה מאמן היום בעצם? היום אני מאמן בבתי ספר, בחוגים, יצאתי קצת מהטירוף של הליגות. זה מה, זה ממש כאילו קשה? היה לי קצת טיפה, זה, לא יודע איך להגדיר, זה קצת סוב העומס של 7 שנים, בנוסף גם נולדו לי 2 בנות, בזו אחר זו, אז התפניתי קצת לענייני המשפחה, ולהיות בשבתות קצת בבית. עכשיו אני מרגיש אחרי 3 שנים שאני בחוץ, שזה קצת עוד פעם מדגדג לי בחזרה, יש מצב שנעשה איזה קאמבק, נראה. כאילו, יש חלום לאמן לליגת העל, או שאתה איש ילדים? כשהתחלתי, היו לי הרבה חלומות. חלמתי לסקר את מכבי חיפה, וחלמתי לאמן את מכבי חיפה. הבנתי על הדרך שיש הרבה, לא מעט מכשולים, לא מעט מרפקים שצריך להכניס בדרך, וזה קצת עצר אותי.
וזהו, אני פשוט הגעתי לנישה שלי, אני מאמן את הילדים, אני מאוד נהנה מזה, זו עבודה מאוד מאוד כיפית, באמת, רגע לפני הליגות, הטירוף של ההורים וכל המסביב, זה הכי הבסיס וזה כיף, ובתקשורת אני כותב היום בידיעות השרון, במקומון, ששייך לידיעות אחרונות כמובן. מי הקבוצות בעצם שאתה מסקר? קבוצות שלנו בשרון, הפועל כפר סבא, מכבי נתניה, הפועל רעננה. אתה בעצם מסקר ליגת העל. כן, יש לנו קבוצות בליגת העל, יש את הרצליה, רמת שרון, ליגה שנייה. אבל מה שיפה שם לעומת באמת האינטרנט, שהאינטרנט לא נותן בכלל חשיפה לכל הקבוצות האלה, כפר סבא, רעננה, למרות שהם בליגת העל. ובמקומונים האלה שיש להם חשיפה, וזה גם האזור, כן נותנים... זה היתרון שלנו, דרך אגב, במקומונים אחרים, שהמועדונים הגדולים לא נותנים להם ממש לעבוד, מכבי תל אביב, לעבוד במקומון פה זה קצת בעייתי. אז באזור שלנו באמת זה יתרון. כמעט ולא קיים מקומון בתל אביב, כן? כן, נכון, לצערנו זה נכון. אז רגע, אז מה אתה יותר, אם אפשר לשאול אותך, מאמן או עיתונאי? זו שאלה שאני כל יום שואל את עצמי, ואני לא... ואתה לא יודע להגיד. אני לא מצליח לענות. זה תלוי באימון שלי או בכתבה שיצא לי. קשה. טוב, יש סשן שאלות, אולי נגיע לאחת מהם שקשורה לזה או לזה, זה מעניין. רגע, אני חייב לציין, אגב, אוקיי, הסיקור עדיין קיים בפרינט, מה זה מנותק מפרינט? האם עדיין קיים... חבל, עמית, תחזור לי פה. בלייזר אני קורא. תדעו לכם שזה, כמה שאומרים שזה עולם שהולך ונעלם, עדיין העניין הזה של לשבת ולפתוח את העיתון, לעשות את הפעולה הזאת עם הידיים, זה אחרת מה... כשאני יורד לקנות שקשוקה אצל במזנון של ניסים, מתחת לעבודה, אז יש שם תמיד העיתונים חינם, אז אני עובר על זה כמה שניות, ואז אני קולט שאני קורא את החדשות של אתמול בצהריים, ואז יורד לי קצת. זה הבעיה, יש שטף, תדעו לכם, שטף של... שיטפון של תקשורת. אגב, הכתבות היום, אתה נכנס לערוץ הספורט או לוואלה ספורט, וכל למרות שוואלה אפילו עושים עבודה טובה, אתה נכנס, הם עושים לך כתבה, נגיד שזה ביום כזה, לא יודע, ערן זהבי עובר לסין, אז הם מפחד את הכתבה הראשונה ב8 בבוקר, בשביל הראשוניות, ואז אחרי ב9 הם מעדכנים את השורה התחתונה של הכתבה, או משתתקים את הכותרת, את המשנה, בעצם מחזירים את אותה הכתבה ב10 וריאציות שונות, בוודאי, כן. שזה מטריף הסיפור הזה. עכשיו, אנחנו מכורים, אנחנו נכנסים, כמה פעמים ביום אתה נכנס, והקבוצה שלך אפילו לא פקטור. אפשר לספור. אז תחשוב שהקבוצה שלי כן פקטור, איכשהו. כן, אבל דיברנו שבוע שעבר, אגב, על הפרעות קשב בעידן הדיגיטלי, ואתה קורא היום, אפילו לא את הכותרת, אתה קורא חצי כותרת. אבל מה שקשור לקבוצה שאני קורא הכל כמעט. יש עומס, תדעו לכם, אני שותף לזה, אבל יש עומס של מילים ושל תוכניות ושל שידורים. זה קצת, האמת, לי זה, ואני מתפרנס מזה, זה קצת פוגם לי בחוויה. אבל במקרה שלך זה מעניין יותר לדעתי, כי אתה בעצם מרכז את כל העבודה שלך לסוף שבוע. זאת העיתון... לא בדיוק. המקומונים נסגרים ביום רביעי, בצהריים, ויוצאים לאור בעצם ביום שישי. נכון, בדיוק, על זה אני מדבר. אין לך עבודה יומיומית. לא, זהו. העבודה, מבחינת העורך, אתה יודע, אתה צריך להגיש את הכתבות עד יום רביעי בצהריים, תעשה מה שאתה רוצה עד אז. כן, אבל הנקודה היא בעצם שלא צריך לייצר בעצם כל יום איזשהו משהו כזה. כן. אז מייצרים משהו סוף שבוע, זה ממוקד. אין דיווח, כן. ואפשר גם להביא קצת ערך יותר, כי יש לך זמן לעבוד על משהו. אנחנו עובדים יותר בגלל זה, על רעיונות מעניינים, כתבות צבע, מגזינים, דברים. לא דברים, קשה לי גם לשמור איזשהו סקופ, אתה יודע, עד לסוף שבוע, זה יכול להתפרסם עד אז באתרים אחרים. אז העבודה קצת שונה, זה יותר כיף, אני מאוד נהנה מזה, אתה יודע, אני חושב שאוהד של כפר סבא או רעננה יושב ביום שישי, פותח את העיתון, קורא איזה כתבה מעניינת על הקבוצה שלו, על איזה שחקן, זה כיף לפני יש לנו מוזיקה? יש לנו מוזיקה בחוץ? צלילי ערוד? זה הפלפון שלי. זה נשמע כמו... אנחנו פשוט לא רחוקים מיפו, אז אמרתי, לא. כן, אמרתי אולי איך קוראים לה כמה... הוא שם, כן. חזרה לחיינו. האישה שואלת את החוזר. הילדה. אגב, ציונים, עדיין אז יש ציונים? ציונים היום כבר, אתם יודעים, בגלל שיש את השידורים, וכולם רואים את הכל, אז הציונים כבר איבדו את הערך שלהם פעם. זה היה הפריים טיים של הנדל"ן הכי... אני הייתי מקבל, חבר'ה, תקשיבו, משחקנים ומאמנים, מעיתונאים, טלפונים, תשמור לי על ההוא, תעלה לי קצת על ההוא. זה רציתי לשמוע. רגע, שחקנים שמסמסים, למה הציון שלי קיבלתי כזה, לא כזה? מלא כאלה. גם מלא כאלה שאומרים לך בתחילת השנה, תשמור עליי, אני אעזור לך. אם אתם מבינים על מה אני אומר. כן. יעזור לך, זה אומר, אוקיי. אבל שאלה. הדלפות. בתקופה ההיא, בעצם אתה כאילו רואה משחק, נגיד ליגת העל כוח רמת עמידר, איך מחליטים על 5 או על 6? רוב השנה זה 5 ו6. זה הכל ביחסי, לא? זה הכל יחסי לאחרים. כן. 5-6 זה הכי...
אתה רוצה שיהיה מעניין, אז אתה קצת נכנס בחלשים, וקצת מהלל את הטובים. וכמה באמת זה פוליטיקה? כי בוא נהיה כלי זה היה מאוד משמעותי. תדעו לכם, שחקנים בליגה לאומית, שלא היו רואים אותם בטלוויזיה, אז הציון היה ממש חשוב, היה ממש משמעותי. ושחקנים, אתה יודע, סוף השנה, הוא קיבל ציון ממוצע ככה וככה, על פי זה יכולים לקחת אותו, לקנות אותו. ממש היה מדד של ציונים כאילו? עושים את הציון ממוצע, סוף השנה, אבל אי אפשר להתעלם מהפוליטיקה. זאת אומרת, פוליטיקה בין חברית, בין אישית, אי אפשר, זה... אני לא שואל כמה אתה הבנת את זה, זאת אומרת, כמה לך היה קשה, או שאתיקה עיתונית עלק. אתה יודע, משתדלים להיות כמה שיותר אתיים וזה. אני מאמין שגם... היה לך חבר שכבר מישהו שהתחברת אליו, שכבר היית צריך לסקר אותו? היה משהו כזה? מה זאת אומרת חבר? לא יודע, באיזשהו מושא סיקור שכבר אתה והוא, שזה בונדינג, יש, תבין, ברגע שאתה מתחיל לסקר מועדון, היחסים נהיים יותר... קרובים, אין מה לעשות, גם... אתה לא ישר מתחיל לדבר אותו על דברים זה, אתה גם מדבר אותו על דברים מסביב, על החיים שלו, זה, נהיים חברים טובים. אז זה קשה, כי זה, לפעמים אתה צריך לבקר אותו, וזה לא פשוט. צריך לשמור באמת על איזשהו מקום מאוד מאוד באמצע כזה. אתה חושב שמבחינת, אני אנסח את השאלה בראש, ותוך כדי לשאול אותה, זה קצת קשה. אבל בגלל שהכדורגל שלנו הוא ברמת העיקרון דרק, אוקיי? כדורגל לא דרק, חבר'ה. הכדורגל הוא בסדר. כן. הוא יהיה עוד יותר בסדר, אם נמשיך... כמו אופטימיסט. אז אני אגיד אחרת. כאילו שחושב אנחנו פשוט לא ברמה שאנחנו מצפים להיות. אנחנו רחוקים מאנגליה, גרמניה וכל זה, הליגה השביעית וכל הקשקושים. אבל זאת השאלה. בגלל שהאנשים שמתנהלים בכדורגל, זה ההנהלה, זה השחקנים, זה כל הפרטי הזה. זה לא האנשים הכי מבריקים בעולם. בוא נגיד את זה בעדינות. אבל הרוב האנשים זה מין... יכול להיות שזה גם באירופה, לא האנשים הכי משכילים וחכמים. תלוי. במועדונים שזה ביזנס כבר, אז מביאים לך. במנצ'סטר יונייטד היום, כל בעל תפקיד זה אנשים שעברו, עזוב, לא צריך ללכת רחוק. מכבי תל אביב התפרסם בעיתון, פרסמו באיזשהו אתר אינטרנט, את המשרד דרושים של מכבי תל אביב למנהל הקבוצה, עזוב שהם עדיין לא הביאו, אחרי שהביין הזה עזב, הסקוטי. והדרישות תפקיד שם זה של מנכ"ל בהייטק. וזה מנוסח ככה, וזה ברור ככה. ושהגשת קורות חיים. חבר'ה, הכדורגל שלנו הוא כן במגמה חיובית. טוב, אתה נראה לי רומנטיקן והיסטרי. תשמע, קודם כל אני אתפרנס מזה, זה הארנונה והמטרנה שלי, אתה יודע. לא נחלך לך על הג'וב, בסדר, אנחנו... אבל יש אטרף סביב הדבר הזה. באמת, אני רואה את זה מהילדים בגן, שמתחילים לשחק כדורגל, ועד אוהדים סקנים בני 90, שאני נכנס לאצטדיון לויט, מפלצת הבטון הזה, תבואות, אנחנו יושבים שם ובאים לראות משחקים. יש אצטדיונים, אפרופו אצטדיונים הרבה יותר טובים, יש איזו התקדמות, אנחנו פשוט... מה אתה חושב על תופעות כמו רובי שפירא, חיפה, פועל רובי שפירא, איך הם נקראים? כן. קטמון, נורדיה, מה... קבוצות אוהדים למי ש... התחלה זה היה נראה... אני גם סקרתי בזמנות, פועל אוסישקין, שהפועל תל אביב שהתפרקה, זה אחד הסקופים הגדולים שלי, שאוסישקין הולכת לקום. זה היה בידיעות אחרונות, פעם ראשונה, כן, חתום על זה. יפה, אוקיי. אז בהתחלה זה היה גם מאוד רומנטי, מאוד יפה. הפועל תל אביב באמת, בסופו של דבר, סישקין בלו את הפועל תל אביב, והפכו את הפועל תל אביב של היום. אבל בשנים האחרונות זה נהיה כבר איזשהו טרנד כזה, נורדיה וזה, כאילו, בסדר, אני מבין תסכול של אוהדים, אבל עדיין הקבוצה שלך זה... שם צריך לעשות את התיקון. זאת אומרת, חייב... בקטמון והפועל ירושלים, שזה גיהנום, זה ממש... כן. זה האבא והאמא. אני מכירו את קטמון, זה מטורף לגמרי. זה אומללות, הם חייבים יום אחד לשים את הדברים בצד. אבל אתה אומר שאי אפשר לנהל קבוצה בלי באמת משקיע רציני, גדול. היום אנחנו כבר בעידן הניהול הפרטי. פעם זה היה יושבי ראש ועמותות, לא עמותות, אגודות, יודעים, קשור למרכזים, לליכוד, למערך, כל הקשקושים. היום... זה כסף. גם הם עוברים כמו בארצות הברית, בין קבוצות, האשר אלון ברעננה, הוא היה בפלס בנתניה, אם אני לא טועה. כן. ודמיו בני יהודה עבר לביתר. כן, אבל דמיו קצת שונה, כי הוא לא בעלים. אבל כן. מה יקרה עם הפועל תל אביב, ממה שאתה יודע? הפועל תל אביב. המצב לא טוב. אבל הם... הפועל זה לא מועדון קטן שאנחנו התפרק, זה לא איזה ביתר תל אביב או יפו שנעלמו. זה מועדון שיהיה בסדר. טוב, אנחנו נעבור לסשן השאלות שלנו? קודם כל, אני חייב לציין שעוד יש לי 6,000 דברים שאני יכול לדבר עליהם. קצר, חבר'ה, זה היה קצר. ואנחנו נמשיך לדבר על זה אופליין אנחנו יכולים להמשיך שעות.
בכיף, בכיף. טוב, אז אנחנו נעבור כן, כן, כיף לדבר על כדורגל, זה לא... רגע, יש לנו עכשיו שאלות קצת? כן, בוודאי. אני רגיל לשאול את השאלות. חביבי. אתה רוצה לשאול אותנו שאלות? לא, אני אומר, אני בעבודה שלי רגיל, לא רגיל ששואלים אותי, זה קצת טוב. קצת קשה לך. ובסוף המשחק, בסוף השידור תיתן לנו ציונים, ואם דיר בלק, תהיה קשה. תיתן אותו יותר ממני. אז השאלון הזה שאלון ממש מטופש, והוא רק הולך ומתדרדר. יכול להיות שהוא מתחיל מטופש, אני לא יודע, תזרום עם השאלות הטיפשיות. מוזיקה או שאנחנו לא צריכים מוזיקה לדבר הזה? לא, מוזיקה נשמור לאחר כך, יש לנו משהו שווה. אני צריך לענות במילה, במהירות. לא, אתה תבין את זה. אתה מבין איך שבא לך. מי מאמן יותר טוב לדעתך דאז? שרף או שפיגלר? שפיגלר? שרף אני גדלתי להם גם מכבי חיפה, אז אני... שרף, זאת אומרת, סוף שנות ה-80. שפיגל או שפיגלר? שפיגל, אמרתי שפיגלר? אמרת שפיגלר. אני חוזר בי, שפיגל. שפיגלר היה מאמן מזעזע. שפיגלר זה היה נתניה, שפיגל חיפה. שפיגל, כמובן. תראה, שפיגל הביא את העונת כדורגל הכי גדולה מאז ומעולם בהיסטוריית הכדורגל. שלמה שרף, התביעת עין הכי גדולה בכדורגל שלנו. כן, אתה פן של שלמה שרף, הבנתי. אני אוהב את שלמה, על אף הקשקושים שלו, אני איתו. טוב, אנחנו שישמע אותנו וישמע את זה. אם הוא לא בהופעה של שלמה, אז הוא לא יקרה. עכשיו אימן את נבחרת הוותיקים, קשת נגד גרמניה. ראיתי בדיוק כתבה על זה, נחמד. 3-2, הפסדנו. ראית? הספקת לראות את זה? כמובן. טוב, בוא נראה שאלה קצת טריוויה. אתה כזה חיית כדורגל, כן? אתה קשה קצת... משתדל, כן. טוב, מי זוכת האינטרטוטו האחרונה? האם זאת ברגה או אסטון וילה? בוא תנסה, קדימה. דרך הרמז 2008, זה הפעם האחרונה. 2008 כבר עדיין היה אינטרטוטו? היה עדיין אינטרטוטו, כן. אני ממש זורק, אני אגיד לך את האמת, ברגה. יפה מאוד, זכית. יש בו קורסונים. קורסון מתנה. גם כפור בטח. מזל שמתחילים. יפה. באיזו מדינה מגיעה הקבוצה אוצלול גלץ? אוצלול גלץ. מיפו. אתה אל תרבה. רגע. תן ניחוש, מה אכפת לך? אוסטריה או לא, צ'כיה. לא, יפה מאוד, אתה היית טעות קשה, מגיעה, עמית רוצה להגיד? אתה דווקא ניחשת פעם. אמרתי מולדובה או רומניה מקודם? היה גרץ. רומניה. אוצלול מגיעה מרומניה. את מי היית מחזיר היום לשחק במכבי חיפה בכושר של אז? חיים רביבו או ברקוביץ'? זה היה ארמלי. תשמע, אתה רומנטיקן כאילו, זה זורם לך בידיים. אייל או... רביבו לא זכה באליפות אצלנו, שזה המחדל הכי גדול עד היום. נכון, האמת. אתה קבוצה אש, אז האמת שהגיע. קבוצה יותר טובה מהקבוצה 63-4 מבחינת חומר. לא, אבל ברקוביץ' זה... מי היה חלוץ עם רביבו, תזכיר לי? לא מזרחי. הביאו את אופר שיטרית באמצע. נכון. ועזוב, גם את אלון מזרחי. קרייב שם את 12 גולים בעולם בתור מגן. נכון. אתה מבין את העונה הזאת. כן, הייתה הלכה מטורפת. הזר הכי גרוע בתולדות מכבי חיפה. וולפרד מוגאי, או יפה, אתה יודע מה להמשיך. אדינולפי לא היה גרוע. 6 שערים בגביע, סיבוב ט' נגד הפועל כרמיאל. יפה מאוד. ובזהו. אני רק אשאל את השאלה קוזנצוב, אבל מוגאי זה חד משמעית. קוזנצוב חולם עד היום על יניב אברג'ל. אבל מוגאי הרבה יותר גרוע. ודי מהעבודה שלי. שהוא עוד צסקה שרוף. הוא גם יודע כל כדורגל ישראלי. הוא סיפר לי שקוזנצוב, ממש הוא הגיע לארץ, הוא היה עדיין אדיר בברית המועצות, אדיר, שחקן אדיר, הוא היה שם עצום. וזה שהוא הגיע לישראל היה הפתעה מטורפת, כי פשוט לא היה שם כסף אז בברית המועצות, ברוסיה כבר הם היו, והוא פשוט לא התאים, אבל הוא הביאו שם, זה היה אז מכבי חיפה, שם, ובזה זה נגמר. ואז יניב אברג'יל שם. אני פשוט זוכר את מוגאי, זה לא יצא לי מהראש, 95, 6 או 7, לא זוכר את השנים שלי. אדינולפי, זוכה קופה אמריקה. זריקות החוצה. זה מה שהיה. כן, אני זוכר, זה היה עונות, אחרי העונות הגדולות שלכם, שפשוט נפלתם. לא, היו זרים יותר גרועים לפי דעתי אפילו. לא, מוגאי, מכל מיני בדיקות, זה הכי נפסל על הנפילה. ווילפרד מוגאי. לא כי ציפו ממנו, באמת כי הבדיחה מהלכת. כי כינו במכבי תל אביב על מקנקי. אגב, הוא שיחק גם נגד מגדל העמק, מכורתי. כן, גם, הנה, הוא זוכר את הדברים האלה. ימים יפים. מה אתה אומר? בוא נראה. מה נראה לך? מה היית רוצה יותר? לסקר את מכבי חיפה או לאמן את מכבי חיפה? אמרתי לכם לפני זה. בכוונה כתבתי, ידעתי מה אני עושה. לאמן. לאמן מכבי חיפה? אמיתי. עם כל הסכיזופרניה שיש בה... אבל לסקר את מכבי חיפה אתה יכול לתת איזה עשור. לאמן מכבי חיפה זה חצי שנה... אבל שנה אחת זה יכול להיות יותר... ולקצר את החיים שם. יותר מקריירה של כל אחד אחר. מטורף.
ג'ורג'י בס שיחק רק 7 שנים כדורגל, אמרו לו, מה, שחקת רק 7 שנים? אמר 7 שנים יותר מכל אחד אחר. ואז נהיה אלכוהוליסט. ואז נפל הטיפה. שאלה האחרונה, זרקתי, אני לא באמת יודע אם זה מה שמעניין אותך, אבל לפרשן ב-ESPN, או לראות ESPN, או לראות את מכבי חיפה זוכה באליפות, שזה משהו שלא יקרה כנראה בקרוב. תמיד עם חיפה. תמיד עם חיפה? עכשיו, אחר ESPN, אתה מקבל את דנבר נגטס. היית אומר לי משהו, אולי סנדיי טיימס, או משהו לכיוון הזה. אז היית אומר, הייתי עוד שוקל. אבל היית נשאר מכבי חיפה ככל הנראה. דובר של הסיטי, או משהו כזה, אז... טוב, אתה יודע מה הצליל הבא אומר? שתף אותי. אני חושב שהגענו לאיזשהו חלק זה. כן. לפני שאנחנו נגיע לחלק. לפני שנגיע לחלק. נגיד תודה יפה, לא? נוצא להודות מאוד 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 לערן גולן, שהתארח היום בפודקאסט שלנו, וקשקשנו איתו המון על כדורגל ישראלי, זיאותריה בכדורגל הישראלי, ועתיד ילדינו בתחום. תהיו אופטימיים, תהיו אופטימיים. יום אחד נגיע למונדיאל. נקווה שאולי אחד הנרקיסים שלך יזכה לככב במקומות. איזה מונדיאל אי שם, משהו. מונדיאליטו. יש, וזהו, אז עם צלילי הפאנק המדליקים האלה, אנחנו נעבור לפינת הרכילות של תומר, בחסות ברוקסים קפואים ומלח בתה. תשמע, אני חייב להגיד משהו. אני ניסיתי לחפש, לצאת עוד קצת החוצה ברכילות, אבל כל פעם אני חוזר לעמק ניוז. שמע, אמרתי לך, הם הכי טובים. מה שקורה שם זה לא יומן. עכשיו, אנחנו נשאר בספורט, נשמה. יש. נשמה יצא לי, אנחנו נשאר בספורט, כי אנחנו חייבים. אז אנחנו עכשיו ברכילות עמק ניוז, שזה באמת גולת הכותרת של השבוע שלי. אז שים לב. לפעמים אגב, אני חייב לציין, ערן בטח לא שמעת הפודקאסט, אבל כל פעם שהוא מקריא את הדברים האלה, תומר, אני חושב שזה, כמו הוא עכשיו, זה אמיתי או לא אמיתי? כאילו, תקשיב לשטויות האלה, טוב, אני מקריא את זה, שימו לב, כותרת, בלי, איך שזה, as is, אוקיי? אין ניקוד. אין ניקוד. אנשי הכדורגל, דניאל, צרפתי ופודי, בשיחה צפופה, שתפו אותנו 3 נקודות, פלאש, סימן קריאה, רכילות בעמק. עכשיו, ככה, תת כותרת, גיא צרפתי, פודי זועבי, ולירן דניאל, שאתה בטח מכיר אגב את כולם, נראה, בחד משמעית. בוודאי. פודי זועבי. מי זה פודי זועבי? אח שלי שם. מי זה, לא, רגע, מי זה פודי זועבי? כל מהמשפחה שם, תן קצת במוזיקה. ושחקן. שחקן, עוד שחקן. עוד שחקן. אוקיי, גיא צרפתי, פודי זועבי ולירן דניאל. צרפתי אתם מכירים, חבר'ה. כן, זה כן. מדסקסים להם במגרש בתענכים. רוצים לשתף את המדור במשהו? מה זה הדבר הזה? אוקיי, יאללה, נקסט. בעיריית עפולה שומרים על כושר, ומי עלה הראשון על בגדי ספורט והתייצב? לא תאמינו, ראש העיר יצחק מירון, עלה על בגדים. מהמם, אין מה להגיד. יש בחירות בקרוב? מה? יכול להגיד. רגע, אנחנו רק ספורט היום? לא, הרכילות הייתה ספורטיבית עד עכשיו. מה עם חברה שלנו? בוא נראה מה עוד יש לנו. אוקיי, אתה רוצה להקריא את זה? תביא. שים לב, מי נקלטה בעדשה? נקלטה בעדשה. קשור, סילבי עם החיוך המקסים, אבל אני לא מחייכת. מחברת שבח את שבח. פלאש, רכילות העמק. סילבי משבח את שבח בעפולה. בחיוך מקסים עם המון אנרגיות טובות. ביקור מכובד. אסתי כהן מנהלת כפר הנוער, ויצו ניר העמק ורפל. זה אותו יחידה, זה אותו זה? וואו, כן, זה ארוך, וזה אקלקטי לחלוטין. מערכת עמק ניוז. אוקיי, ואלי ניוז. אש בעמק, חבר'ה. בוא'נה, זה מנובמבר, אתה עובד עליי פה. לא, זה יורד כאילו בזה. האחים העידן בלוק אותנטי במרוקו. רנג חחו. מבקר בכפר ילדים מאוד. רגע, עמוס עידן, חבר'ה מעפולה? כן, עמוס ועידן. תשמע, מה קורה? כשהייתי ילד הם היו זוג חלוצים נדירים בעפולה. מי? זה כמו האחים ססי? זה כמו האחים ססי והאחים דן? ססי ודן. שהיו בדורטמונד. עמוס עידן זה היה רוד חולית של העמק, על מה אתם מדברים? רוד חולית של העמק. אתה יודע, אבל ממש מכיר פה... הוא הכיר את זועבי, את פודי זועבי. יריבים קשים של סקציה מעלות. רגע, מי אלה באמת? ספר לנו קצת על חחו, ככה הוא נקרא? איך? חחו, תראה איך הם נראים. האחים יגאל ועמוס העידן. נטשו את בירת העמק לכמה ימים לטובת טיול אותנטי במרוקו. כמובן שהם לא ויתרו על אכילת קוסקוס במסעדות שוות. לא, כי לא היה להם קוסקוס בבית. עמוס העידן היה אחד החלוצים הגדולים בשנות ה-90. אתה יודע, בליגות הנמוכות, בלתי ניתן לעצירה. אין רש. אוי אוי אוי. טוב, יש עוד משהו? בוא ניתן עוד אחד אחרון. אוקיי, דני ברנר
כתב ישראל בצפון, ירד השבוע על מנת חומוס עסיסית באזור הכפר טורען, והיה לו גם ציון לתת למקום. 9 בסולם ברנר. אנחנו כבר בדרך. תעשו לי טובה. 9. ובנימה דבילית זו. ובנימה מטופשת זו. אז... וואו, זה היה ממש נחמד היום. ממש נחמד? נכון. עונג רב, חבר'ה. אז נהיה לך... רגע. כן נראה? אמרתי, עונג רב, באמת, נהניתי מאוד. שבת. אז... קיבלתי מלח בהתחלה, אחרי זה... המתקנו. מתחיל הכי גרוע שלך, ולאט לאט ממתיק. אז אולי נשחק כדורגל שבוע הבא? עם הנודניקים? עם השקיות, לא, עם זה. עם הנודניקים. יש לך מגרש מתחת לבית, אני חייב בו. אז תודה רבה לרן גולן. תודה רבה לך. בוא נציין שוב שמי שרוצה לשמוע אותנו... רק מי שרוצה אבל. מי שלא רוצה לשמוע אותנו, שגם ישמע אותנו. כן. מה שלא להפסיד. נכון. אז אנחנו בתומר ועמית.co.il, ואנחנו בפודקאסט. פודקאסט אדיקס, ובסאונדקלאוד, ובפודקאסט באייפון. פודקאסט באייפון. ובמוזיקה נגמרה. אני אעשה ממך עוד פעם מוזיקה. ואנחנו גם בבית. ושבוע הבא תהיה מוזיקה חדשה. אתה בטוח על זה? אני מקווה מאוד שאורח חדש, כי כרגע זה לא סגור. לא, שבוע הבא אני במילואים, אבל אולי נעשה פרק בשישי צהריים אולי, או אחרי שצאים עם הילדה. טוב. נמצא פתרון. בואו נעשה פרק מהנגמש. פרק מהנגמש. עליי, סגור. יפה. נכון, יהיה מגניב. נעשה כזה, אפשר לעשות... שיחת גוביינה? שיחת גוביינה. אני אעמוד בטלקארט, עם הטלקארט כזה, עם הסימונים. עמית להב, תודה רבה לך. תודה רבה, תומר. אז יאללה, שבוע הבא או שבועיים. שבוע הבא, שיהיה... ביי, שלום, להתראות. יאללה, סגור אותי. צ'או.